הגעתי לאקדמיה של יובל, אחרי כמה המלצות שקיבלתי, אני הגעתי כבר עם איזשהו רקע, זאת אומרת, באתי מהתחום, היה לי ניסיון, אני עבדתי והיה לי עסק שרץ ותפקד, ואני פשוט לקחתי הפסקה. וכשהחלטתי שאני רוצה לחזור, היה לי ברור שאני הולכת ליובל, בעיקר בגלל ההמלצות והשבחים שהיו על הבחורה הזאת. גם כי בשיחה הראשונה שהייתה לי איתה, אני פשוט, היה לי את הקליק שאני לא יכולה להסביר. הבנתי שהבחורה הזאת, יש לה את הניסיון ויש לה את הידע, והיא יכולה גם להעביר לי אותו. זאת אומרת, היא מלמדת בצורה כל כך ברורה וכל כך מונגשת, ככה שבקורס שאני למדתי, הייתי בנות בלי ניסיון, אנחנו שלושתנו יצאנו לשם בלי סימני שאלה, וידענו כבר עם איזה חומרים אנחנו הולכות לעבוד, אנחנו מכווינות את עצמנו ללקוחות, מה אנחנו לוקחות בחשבון כשאנחנו בונות מחירון, מעטפת שקיבלנו מיובל. אנחנו לא רק לומדות איך לשייף את הציפורן ואיך לעבוד עם טיפסים, אנחנו גם לומדות איך לצלם, אנחנו לומדות איזה ציוד אנחנו צריכות לקנות. את לא קונה שום דבר לפני שאת מתחילה את הקורס, זה הדבר הראשון שהיא תגיד לך. אל תקני כלום עד השיעור הראשון. קבלי ממני ציוד והמלצות לדברים שיקלו עלייך, שלא בהכרח תצטרכי לקנות אצלה, שזה מדהים. כאילו היא אמרה לי איזה מידות של שולחן יהיו לי הכי נוחים. ממש נהניתי להגיע אליה, כי היא נתנה לי גם את התשובות ברמה העסקית, ברמה הניהולית, ברמת השיווק, איך להתחיל לפרסם את עצמי, מאיזה מחיר כדאי לי להתחיל. יש לה תשובות להכל, היא מלווה בצורה מדהימה, ואני שמחה שהגעתי לחממה של יובל.